אחראית על ההקלטה? טוב, אוקיי. טוב, אז בוקר טוב. ממש מרגש לנו לראות כל כך הרבה אנשים שנכנסים לוובינר. אז שמי ענת, אני המנהלת המקצועית היוצאת של אורק, ויחד איתי יש פה את עודד, שהוא המנכ"ל והמייסד, ושירי שהיא סמנכ"לית שותפויות, וטליה שהיא המנהלת המקצועית הנכנסת. ואנחנו ככה נעשה סקירה על אורק ועל נתמקד בקול קורא של תובענות ייצוגיות ובקהילות נפגעות אלימות במשפחה שהקמנו בעקבותיהן. ויש לנו פה את מיטל המדהימה, עו"סית של אלמ"ב באר שבע, שבעצם ליוותה ועבדה יחד איתנו על הפרויקט של קהילת באר שבע, שתספר קצת, ואחר כך בסוף יהיה זמן לשאלות, אז ככה מי שיצטרך לצאת כבר יוכל לצאת ולא להרגיש שהוא פספס, ובנוסף תהיה הקלטה, אז בכל מקרה נוכל לשלוח לכם את ההקלטה. אז מה שנעשה, באמת אני מציעה, קודם כל אני ממש מבקשת, מי שיכול להיות עם מצלמה פתוחה, אז ממש נודה לו. הזום זה מרחב סופר לא אינטימי, אז לפחות ננסה לייצר אותו טיפה יותר אינטימי. וכן נשמח לעשות סבב קצר של שם ומי אתם. אני חושבת שגם בשבילכם, ככה רגע לייצר עוד איזושהי היכרות ולחזק את הרשת של הנטוורקינג, זה יכול להיות נחמד. אז מה שאני מציעה זה שאני אגיד שם ואז פשוט תגיבו אליו, ככה, כי אחר כך אף לא יודעים מי דיבר ומי לא. אז אני אלך פשוט לפי השכנים שלי בריבועים, בשורה העליונה, ומשם נרד למטה. אז ריטה רובין, את ראשונה. ריטה רובין קדי. שלום, נעים מאוד, שמחה להיות כאן, מכירה אתכם כבר ממפגשים קודמים שהייתי נוכחת בהם. אני מנהלת תחום במשרד הרווחה והביטחון החברתי, מגיעה מאלימות במשפחה, וזה בהחלט מעניין אותנו, הנושא הזה של קהילות תומכות של נשים יוצאות, שורדות אלימות, אז תודה על ההזמנה. טלי רוזנפלד. אהלן, אני אגיד רק שם פרטי ואתם תמשיכו לשם משפחה. שלי הוא באמת שם מסובך להגיע לכולם. טלי רוזנפלדר, גם מנהלת תחום אלימות במשפחה במשרד הרווחה, עובדת ביחד עם ריטה. אני אחראית בתפקיד שלי על המרכזים למניעת אלימות, מבחינת מדיניות, הפעלה, אז גם ככה מכירה את עורק, ככה מהימים עוד שככה היה את התמיכות, וככה חשבנו איך לפתח את הנושא ולבנות את הקהילות, וגם שמחה להיות כאן לשמוע. תודה. מורן בן דב. היי, אני מנהלת המרכז בעיריית חולון. עיריית חולון. אז מיטל, את תציגי את עצמך אחר כך, כי יש לך גם סיפור ארוך מאחורייך, אבל אני אגיד שהיא עו"ס אלמ"ב בבאר שבע. נעמי. אני נעמי, מנהלת תחום אלמ"ב במשרד הרווחה מזה שבועיים. לפני כן ניהלתי את מרכז אור נור ליחסים בטוחים בעיריית תל אביב במשך שנים. ענבל אביב. היי, ענבל אביב, אני עובדת סוציאלית קהילתית ומרכזת פורום של עמותות שמפעילות מקלטים אנשים נפגעות אלימות. מורן כהן. מאיפה, ענבל? סליחה. מאיזה רשות? אני לא עובדת ברשות, אני מרכזת פורום שהוא פורום וולונטרי של עמותות שמפעילות את המקלטים. אני יוצאת דופן פה, אני מניחה שאני לא עובדת ברשות. אני אגיד שאנחנו עובדים עם הרבה מאוד ארגונים, כאילו לא רק עם רשויות, אז כיף לראות אותך פה גם. מורן כהן. היי, אני מורן, האמת שאני כאן בבית, היא הקטנה שלי, אבל היה לי חשוב להיכנס. אני מרכזת תחום קהילה אצלנו במרכז אלמ"ב בטירת כרמל. מעיין. מעיין תלמי. היי, אני מעיין, אני עו"ס קהילתית אלמ"ב בחולון. כמה שהם בלי מצלמות, אני מקווה שהם איתנו, וגם שאני מבטא את השם נכון.
מושקי? כן. את על מיוט, צריכה לשחרר את המיוט. היי, נעים מאוד, אני מושקי, אני עו"ס קהילתית אלמ"ב בגני תקווה. ענבל? או חני? חני עם האייפון? האייפון של חני? את על מיוט. בוקר טוב, ונעים מאוד. ואת מאיפה? אני ממש ממש חדשה בקריית מלאכי, בתפקיד הזה אני חדשה. באיזה תפקיד? גם קצת בתחום הקהילתי אני חדשה. עושה עליו קהילתית, כן. בקריית מלאכי. כן. מקסים. בטח תקווה. ענבל? זה לא יעבור לי. סליחה? זה לא יעבור לי. ענבל פה, עם S20? כן, בוקר כן. טוב, אני תכף אהיה עם מצלמה. מנהלת הוועדה הבין-משרדית, אלימות במשפחה, משרד הרווחה. נעים מאוד. נעים מאוד, וואי, איזה כיף. נועה ניברון? היי, בוקר טוב, מתנצלת שאני עם המצלמה כבויה, אבל אני לגמרי פה. האמת שגם אני לא מהרשות, אני עובדת בעמותת אסף, מנהלת תחום נוער וצעירים. עמותת סיוע למבקשי מקלט. יש פה מעיין ומתן. מישהו מכם יכול לשתף? מעיין, מתן? אוקיי. אז אנחנו נשים מצגת. היי, אתם שומעות אותי? כן. היי, אז אני מתן, אני עו"ס קהילתי במרכז אור-נור, מרכז אלמ"ב בתל אביב, ואני עוד כמה דקות אהיה עם מצלמה. נתראה. איזה כיף. בסדר, אז אני אשים מצגת וככה שירי ואני ניתן איזה בריף ככה על הכל, ואז נרד מהמצגת ונשמח לנהל איזשהו שיח סביב מה שנגיד. כן, שירי שלך. בוקר טוב, תודה ענת. אני אגיד קצת על עורק בכללי, כי יש פה להבנתנו מהרישום כמה שלא מכירים אותנו, אז קצת נדבר על עורק. אנחנו קיימים מ-2019, חוגגים חודש יום הולדת 7. יש לנו קהילות מאוד מגוונות, אנחנו עובדים עם חסרי משענת משפחתית מכל מיני נסיבות חיים. אדם יכול להיות חסר עורף משפחתי מגיל ינקות ועד הגיל השלישי, ובעצם יש לנו הגדרה לחסר עורף משפחתי שגיבשנו לאורך הניסיון באמת מהשנים האחרונות. אדם חסר משענת משפחתית או אחרת, אדם שאין לו בפועל מערכת תמיכה יציבה, זמינה ומתפקדת, בזכות ולא בחסד, שתעמוד לצידו בזמני משבר ושגרה, רגשית, מעשית וכלכלית. זו הגדרה מאוד מאוד מקיפה שמדברת בעצם על זמני משבר. זמנים בהם אדם צריך מישהו להישען עליו, האם הוא פונה לרשויות הרווחה, האם הוא פונה לעמותות, או האם הוא פונה לאדם קרוב אליו, שיכול בקלות להרים עליו טלפון, מקום שיהיה לו איפה לישון בלילה, ומי שייתן לילדים שלו ארוחת בוקר. שוב אני חוזרת ומדגישה, אנחנו מדברים על בזכות ולא בחסד. המשענת הזו כוללת כמה מרכיבים, יש לכם אותם פה למטה, אני רק אדבר עליהם בקצרה. אנחנו באמת מדברים על אדם או קבוצה קבועה, זאת אומרת שבאופן קבוע יודעים ובטוחים באפשרות לפנות אליהם באיזשהו צורך, בין אם הוא יומיומי או בחירום, על רשת ביטחון מתמשכת, שוב המקום היציב שהוא לא זמני, שמאפשר גם לתכנן את העתיד, לראות קדימה לא רק כיבוי שריפות, ועל מרחב בטוח שמאפשר אותנטיות, תחושת משמעות ושייכות, שהיחיד בעצם יכול מתוכה לצמוח. אני אגיד שהקהילות שלנו נבנות מתוך הכוחות והיכולות, רגע אנה, דילגת לי, מתוך הכוחות והיכולות של מי שנמצא בקהילה. וזה מאוד מאוד משמעותי. כל קהילה היא אוסף של אנשים, שבכל אחד מהם יש יכולות וכוחות. אנחנו מאמינים שבכל אדם
יש יכולות וכוחות. זה יכול להתחיל בדבר הכי מינימלי שהוא זמן, יכול להיות אולי להקשיב, יכול להיות אולי זמן לנהיגה, בייביסיטר על הילדים. כל הדברים האלה הם יכולות משותפות, יכולות אישיות שאנחנו אוספים יחד למאגר של יכולות משותפות, ומתוכם אנחנו בונים בעצם את הקהילה, את האפשרויות שבה, ובעצם כל הזמן חוזרים ושואלים איך אנחנו כקהילה יכולים לייצר פתרונות טובים יותר ממה שאנחנו מייצרים כיחיד. אני אגיד שאנחנו עובדים על שני היבטים עיקריים, אחד הוא חברתי רגשי, של מקום להתייעץ בו, של פנאי משותף, כמובן שקבוצת שייכות שהזכרנו, והחלק הכלכלי של יכולות כלכליות קהילתיות. אנחנו מנגישים הרבה מאוד ידע ונותנים לקהילות בעצם לבחור. יש לנו קהילות גם מקהלי יעד שונים, אבל גם אם לצורך העניין נדבר פה על קהילות של נשים נפגעות אלימות, יש לנו כרגע 4 קהילות כאלה, כל אחת מתנהלת בצורה שונה. כי בעצם כפי שאתם, יש פה בזום קרוב ל-20 איש, כל אחד שונה, גם הקהילות שונות, ולכן מייצרות בעצמן את התשתית הקהילתית ואת המבנים הקהילתיים שמתאימים להם. התכנסנו לדבר על 3 קהילות ספציפיות שהקמנו בעקבות זכייה בקול קורא לפני כשנתיים של תובענות ייצוגיות, ובעצם זכינו שם, הכל מתמקד בפיתוח כלים חדשניים למניעת אלימות במשפחה, מתוך הבנה ששייכות לקהילה במודל שאנחנו מציעים, בעצם תמנע דפוס חוזר ותהווה אלטרנטיבה גם לנשים שנמצאות במסגרת האלימה, שיכירו וידעו שיש אפשרויות אחרות. יצאנו בעצם בקריאה למרכזים למניעת אלימות בארץ, ויצאנו לדרך בסופו של דבר עם 3 מרכזים כאלה, בעכו, במזרח ירושלים ובבאר שבע, כשקהל היעד היה באמת נשים שיצאו כבר ממעגל האלימות, לא נשים שעדיין נמצאות בו, ובעצם הגיוס נעשה בשטח יחד עם האוסיות הקהילתיות בכל מרכז. זה היה תהליך מובנה שבעצם בכל מרכז עשו אפיון של מי הם הנשים המתאימות מבין הפונות, והכי מתאימות בעצם להשתייך לקהילה, מתאימות הכוונה פנויות, גם רגשית, גם מבחינת הזמן, משאבים שיש להתפנות לדבר הזה, ויחד איתם יצאנו לדרך. אני חושבת שמפה עליהם כן יש תוספות. ענת, את יוצאת לדרך? סבבה, נצא לדרך. אז בעצם המטרה שלנו היא לייצר משענת שהיא תחליף למשפחה. הרבה מאוד מהמענים שיש היום בשוק הם מתמקדים בפיתוח של היכולות האישיות. אנחנו שמים דגש על ההון החברתי והקהילתי שבעצם מאפשר לאנשים כתשתית להתבסס עליו ולייצר שיפור מתמשך באיכות החיים שלהם. התהליך הוא תהליך של 2 זה התהליך של האלמ"ב. אני כן אגיד שבהחלט אפשר להעריך אותו במידה ומגיעים לקהלים שהם דורשים יותר הטמעה של חלקים בתוך התהליך, אבל בגדול אנחנו בונים תהליך של 2, יש את החלק המקדמי ששירי דיברה עליו, של באמת איתור הרשות ויצירת צוות ואיתור המשתתפות והאינטקים שהם מאוד מאוד קריטיים לנו, של באמת לוודא שאנשים מתאימות גם מבחינתן וגם מבחינת הקהילה לעבור חלק מהתהליך הזה. כמובן שחייבים לייצר פה איזשהו תהליך אישי של בניית אמון ותחושת שייכות ותחושת אותנטיות. באמת אחד הדברים שאנחנו הכי נתקלים בהם בפידבקים מהקהילה זה נשים שבאות ואומרות זה המקום הראשון שאני מסוגלת פשוט להיות אני, שאני מסוגלת פשוט לספר מה עובר עליי, מה אני צריכה בחיים בלי ששופטים אותי ובאמת לקבל מזה כוח. הרבה עבודה על פרואקטיביות ומסוגלות, אנחנו מכירים את האוכלוסייה הזאת הרבה מאוד פעמים. המשבר מייצר ככה איזשהו מרחב של תחושה פנימית, של חוסר ערך וחוסר מסוגלות, עבודה על החלקים האלה, ומתוכם באמת ניסיון להקים מבנים קהילתיים קבועים. למה? כי אנחנו לא רוצים שהקהילה תתפרק ברגע שהנשים היותר דומיננטיות ויותר קריזמטיות יעזבו. אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו מרחב שהן כולן מרגישות שבעלות על הקהילה, כולן מרגישות שהן שייכות לקהילה גם במקום שלה לקבל ממנה, אבל גם במקום של לתת לאחרים, ולכן אנחנו עובדים על חזון ותקנון ותהליכי קבלת החלטות ותפקידים משותפים בניהול הקהילה, ועדות
לקיחת אחריות, והמטרה היא באמת בסופו של דבר לעבור למצב שהן מנהלות את עצמן לאורך זמן, באופן שהוא עצמאי ובר קיימא ומתמשך. גם אחרי שהליווי נגמר, גם בעוד כמה שנים מהיום, אנחנו רוצים לראות אותם ממשיכות לחיות שם ביחד, ובתוך איזשהו מבנה שהוא מבנה יציב, שהוא לא קם ונופל על עזיבה של מישהי או מישהו, ושל אנשים שנכנסים, אנשים שעוזבים, ואני אדבר אחרי זה על המיזם הכלכלי. אז זה בגדול התהליך. המטרה שלו בעצם, יש לנו פה ככה איזושהי קהילה אידיאלית, ובקהילה האידיאלית באמת הקהילה נותנת מענים לכל מה שאם אנחנו מדמיינים את המשפחות המורחבות שלנו ואת מעגלי התמיכה שלנו, אז לכל המענים האלה. גם יש את המקום הזה של הצד היותר חברתי ונפשי של התחושת משפחה, של תמיכה נפשית וקשר של אחים בין הילדים, שלא יחיו, שהם ידעו שיש להם עם עוד למי לפנות ועם מי להיות, ועוגנים של פשוט פעילויות משותפות ותמיכה נפשית, והעזרה הספונטנית הזאת עם הילדים ועם הקניות, כאילו, וכל החיים המשותפים היותר קטנים, ומטרות משותפות, אבל לנו יש עוד רגל, ופה יש איזושהי ייחוד שאורק מביא לתוך המושג הזה שנקרא קהילה, כי יש המון קהילות, המון קהילות והמון מושגים מה זה קהילה. הקהילה של אורק באמת מסתכלת גם על הרגל הכלכלית, במקום הזה שאומר, ברגע שאנחנו עוברים תודעתית, מיכולות אישיות ליכולות משותפות, ממקום של איפה אני רק מקבלת ממישהו אחר, מהרווחה או מהארגונים השונים או ממי שזה לא יהיה, למקום של באמת אני עצמאית, אני יוזמת, אנחנו ביחד פה כוח משותף, בסדר? השלם גדול מסך חלקיו, אנחנו יכולים לשפר את איכות החיים הכלכלית של כל אחת, אם זה ברמה שוטפת של החיים השוטפים, ואם זה כמובן ברגעי האמת, אז של רגעי האמת של משברים. ואנחנו כבר שמענו המון סיפורים, גם מהצד הזה של נשים שבאמת בזכות היותן חלק מהקהילה ומהכוח הקהילתי עשו את הקפיצת מדרגה האישית שלהם, אם זה פתחו עסק או התחילו לעבוד במקום אחר או חזרו ללימודים על מנת שהם יוכלו לשפר, להגיע למוביליות חברתית, ואם זה ממש לקחת את היכולות המשותפות של הקהילה ולייצר מיזמים משותפים שמכניסים כסף לקהילה. והיו לנו פה דוגמאות של קהילת יחידניות בדואיות ברהט שפתחה ביחד מיזם של יצירת סבוני שמן זית, והיה לנו קהילת חסרות מעמד בדואיות שהחליטה שהן מקימות ביחד איזשהו מרכז של לתת שיעורים פרטיים, וזה אומר שאם אחת נותנת שיעורים פרטיים באנגלית ואחת נותנת במתמטיקה ואחת בכלל היא זאת שאחראית על הקשר על השיווק ועל הקשר עם הלקוחות, וכל אחת יש לה את התפקיד שלה, וביחד הם יכולים להקים איזשהו מיזם משל עצמם. אז בעצם כשאנחנו באים לקהילה, אנחנו עוברים איתם איזשהו תהליך, אנחנו לא כופים על אף אחד שום דבר. אנחנו עוברים איתם איזשהו תהליך של מצד אחד לשנות תודעתית את התודעה ממקום של אני לבד, לאנחנו ביחד, מאני הישרדותית, לאנחנו יוצרות, ומהצד השני אנחנו פשוט מביאים להם את מגוון האפשרויות המאוד מאוד גדול של איך הביחד הזה יכול לבוא לידי ביטוי, וכל קהילה לוקחת את זה למקום שבה היא רוצה. בדיוק מתוך ההבנה הזאת של להיות חלק מקבוצה של אנשים, זה יותר חזק ויותר עוצמתי מלהיות שם לבד, אנחנו מדברים על השלב הבא של בינוי הקהילה, כמעבר מקהילה עצמאית לקהילה שהיא חלק מרשת הקהילות של אורק. האם הקהילה עצמה היא קהילה הומוגנית? כי חשוב לנו לייצר מרחב שהם כולן, מדבר פה על כולן כי זה האוכלוסייה שלנו, יש להם בעצם מכנים משותפים של קווי דמיון של האתגרים שמתוכם הם חיות, בדיוק בשביל שהם יוכלו להוות איזשהו מעגל תמיכה אחת לשנייה. אז בקהילה, ברשת קהילות יש הטרוגניות, ואז אנחנו מקבלים עוד ערך מוסף של
הון חברתי והון קהילתי, בין אם זה משאבים אישיים ובין אם זה משאבים חומריים, שהם מעבר לקהילה עצמה. אז זה השלב הבא שלנו. בתוך היתרון הזה של רשת קהילות ארצית, אנחנו יכולים ממש לייצר שירותים של רכישת שירותים קהילתיים, נגיד מספיק ביטוח, אם עושים ביטוח וכל קהילות, כאילו כקבוצה כל כך גדולה, אז כמובן שמחירי הביטוח יורדים. אז אנחנו מייצרים רשת של כלים כלכליים, שבעצם נותנים עוד איזשהו יתרון לקהילות עצמן, מעבר לפרויקט, לחיים בתוך הקהילה עצמה. ואני ככה רק אסיים בכמה שיתופים של חברות קהילות. אז האמת היא שמהפגישה הראשונה הרגשתי שאני בתוך המשפחה שלי ולא בתוך קבוצת זרים. יש הרגשה מאוד גדולה של ביטחון ונוחות לבטא, בנוסף לאנרגיה החיובית שאיתה אני חוזרת הביתה. זו הקלה גדולה שיש קבוצה של נשים שיכולות להבין מה אני עוברת ולעזור אחת לשנייה. זה מנחם וזה מאפשר לי לעשות למען עצמי, וזה נקודה מאוד מאוד חשובה, בגלל שזה באמת כל הזמן משחק על החיבור הזה של בין גם להיות שמה עם האחר ובשביל האחר ולצמוח ביחד כקבוצה, וגם השיפור של הערך, היכולת לפנות פנימה לעצמי ולעבור את תהליך השיקום ולעבור את תהליך הצמיחה ולשפר את איכות החיים שלי ולשבור את תקרות הזכוכית בתוך התהליך האישי שלי, מעצם זה שאני חלק מקהילה. ועוד ככה דוגמאות אחרונות, מישהי שאמרה, אני מרגישה כאילו חליתי להרבה זמן במחלה קשה ועכשיו אני מיום ליום אני פורחת ומחלימה, מרגישה שהשתניתי מאוד, שאני מתחילה לאהוב את עצמי, לדאוג לצרכים שלי ולא להתרגש מכל מילה פוגעת שנאמרת מאחרים. אנחנו שומעים המון המון פידבקים מהמקום הזה באמת של נשים שמשנות את כל מערכות היחסים שלהם עם הסביבה. נשים שפתאום, שהופכות להיות אסרטיביות מול האימהות שלהן, שהיו אימהות בתוך קשר לא מיטיב, מול האקסים שלהם, מול הילדים שלהם. כמובן הילדים הם חלק אינטגרלי מתוך הקהילה, אנחנו דואגים לייצר גיבוש והיכרות וגיבוש גם של הילדים בתוך הקהילה ביחד עם המבוגרות, ואנחנו שומעים גם הרבה על פידבקים של הקשרים שהשתנו מול הילדים. אז כמובן שלשייכות לתוך קהילה יש השפעה בין דורית ויש השפעה עמוקה גם על ילדים שגדלים כבר בתוך סיטואציית חיים מיטיבה ומערכות יחסים, מערכות קשרים מיטיבות, וזה כמובן משנה את העתיד שלהם גם. אז זה ככה בגדול עלינו, ואני אשמח, קודם כל אני אשאל את עודד אם הוא היה רוצה להוסיף עוד משהו, ואז אנחנו נפתח לשאלות ודיאלוג. תודה ענת. הדבר היחיד שהייתי רוצה להוסיף זה שהמענה שלנו פונה להרבה מאוד אוכלוסיות. אנחנו כאן מתמקדים באוכלוסייה מסוימת, אבל המענה של עורק מתאים לאנשים חסרי עורף משפחתי מהמון מאפיינים שונים. אנחנו מקפידים שהקהילות תהיינה הומוגניות, כדי שעל בסיס חוויות חיים דומות ניתן יהיה לבנות יחסי אמון, אבל הרשת של הקהילות יוצרת מרכיב הטרוגני של אנשים מאוכלוסיות שונות. אנחנו חושבים שגם הגיוון, אבל גם ההומוגניות חשובים בתהליך הזה. תודה ענת. מעולה. אז יש לנו פה את מיטל שיכולה לספר בגוף ראשון איך זה היה לעבוד עם המהממות של באר שבע. לגמרי מהממות. איך זה עדיין? למה איך היה? נכון, זה עדיין נמשך, אפילו בצורה קצת אחרת, אז אני חווה את זה ככה מאוד פן, אבל כן, אני אשתף. אז באמת אנחנו התחלנו את התהליך במאי, אנחנו כבר מלוות את האנשים למעלה משנה וחצי. יש לנו, התקבלו לקבוצה 9 נשים שנשארו קבועות לאורך כל התקופה. הם היו 10, ולאחרונה הם עשו תהליך יפה. אולי רגע אני אחכה שנייה עם התהליך הזה. התהליך של הגיוס באמת כלל פנייה לעובדים הסוציאליים המטפלים במרכז למניעת אלימות בבאר שבע, והייתה פנייה גם לארגונים חיצוניים, רוח נשית,
עמותת פותחים עתיד, שעובדים בבתי ספר, זאת אומרת, קיבלנו מכמה מקומות, עשינו יום רעיונות מרוכז לאנשים, שהביאו רצון באמת להשתתף, ויצאנו לדרך, והיום שנבחר לקבוצה היה יום שלישי בערב, ואז באמת קיבלנו את האנשים, והתמודדנו עם הפנייה שלהם, שאומרת שבעצם אין להם מי שישמור על הילדים בשעות הערב. ואז עשינו חשיבה כזאת, אנחנו הרי בדיוק רוצות לפתוח קבוצה שיושבת על הדבר הזה, חסרי עורף משפחתי וקהילתי, ואנחנו צריכות להקשיב לקול הזה שאומר אין לי מי שישמור על הילדים. ובאמת הזזנו את זה ליום שישי בבוקר, שככה הילדים במסגרות ואנשים יכולות להיות באמת פנויות לבוא לקבוצה. וזהו, הקבוצה רצה, בהתחלה במרווחים יותר צפופים ואחר כך ככה זה התרווח. אני יכולה להגיד שבקבוצה שלנו יש באמת נשים, נכון שהמאפיין המרכזי שלהן הוא אלה שהנושא סביב אלימות במשפחה, אבל הן מאוד מאוד שונות, גם בגילאים, גם מבחינת דת, אבל הן מצליחות לייצר קבוצה מאוד מאוד יפה, ובאמת לעזור אחת לשנייה. וזהו, היום אנחנו במקום ממש כזה קצת אחר. הייתה איזו שיחה ככה עם ענת בתפר שהמנחה שהייתה יצאה, שככה ניסה לאפס אותם נקרא לזה, או להסביר להם שמפה יוצאים לדרך אחרת, והם צריכות להיות באמת יותר אקטיביות, ואני חושבת שזה עבד יפה. הם עדיין נפגשות לעוד מספר מפגשים מצומצם עם מנחה, אבל יש להם תאריכים קבועים למפגשים עצמאיים, והם עושות את זה ממש ממש יפה. מיטל, אולי את יכולה טיפונת להסביר מה זה אומר הקבוצה הזאת, באיזה תכנים, במה הן דנות, מה הלך הרוח שם, כאילו מה זה אומר? אני תכף, אני אענה לשאלה, אני רק חושבת שאולי דווקא מבחינת התכנים אני רוצה שענת תענה על זה, כי היא זאת שבונה את המערכים, אני אמנם הייתי שם נוכחת בכל המפגשים, אבל אני רוצה שעל העניין של המערכים והתוכן, אז דווקא ענת תענה, אבל אני כן יכולה להגיד שמעבר לתוכן שהוא עבר על ידי המנחה, אז כמובן שעולים גם העניינים האישיים שלהם, כל אחת משתפת במה שעובר עליה באותו רגע. אני שנייה רגע רוצה לנתק את העניין של המערכים, בסדר? אני רוצה לספר דווקא משהו שאחת הנשים באה איתו, באחת הפגישות, היא הרגישה ממש ממש בנוח פשוט לספר לבנות שהיא במצב כלכלי מאוד מאוד קשה, מאוד, ממש, היא כאילו בכתה והיא אמרה, אני לא מספרת לכם את זה בשביל כאילו לקבל מכם איזה עזרה כלכלית מוחשית, אבל היא כאילו הייתה צריכה לפרוק את זה ממנה, ותוך שניות, מן הסתם לא היה להם איך באמת לעזור למוחשית, אבל כל אחת ניסתה בדרך שלה, ובסיום של אותו מפגש כבר אחת הנשים הציעה לה לבוא לעבוד במקום עבודה שהיא עובדת, וזה קרה והיא עדיין עובדת שם, אבל במקביל היא גם עצמאית, והיא פשוט אמרה, מרגע ששחררתי את זה, שהוצאתי את זה ממני לקבוצה, וקיבלתי את החיבוק, כאילו גם ברגע שהוצאתי את זה לבחוץ, הכל השתנה, מאותו רגע, היא כאילו הסתדרה כלכלית. היא עצמאית, ואז יצא שכאילו דברים נכנסו לה, ובאמת, וגם עם העניין הזה של העבודה, במקום עבודה שהחברה מהקבוצה סדרה לה. אני יכולה לשתף שהן גם משתפות בעניינים של גירושים ומזונות, זאת אומרת, הן חלקן הגדול גרושות, אבל מתמודדות עדיין לצערנו עם בעיות שהגרוש מערים עליהם, עם כל הבעיות, עם העניינים של משמורת, של מזונות, עם הקושי מול בית משפט, אז הן מביאות גם את החלק המאוד מאוד אישי שלהם בעניינים האלה, מקבלות תמיכה, מקבלות עצות, יש להם גם קבוצת וואטסאפ משותפת, גם ביחד איתי ועם המנחה,
בהרבה מהפעמים זה שיח יותר שלהם, אני משתדלת להיכנס בנקודות שאני חושבת שאני צריכה, אבל אני משאירה את זה יותר להן, שהן יהיו התומכות אחת בשנייה שחושבות ביחד לאן להוביל את זה או מה צריך לעשות. זה ענק קצת? אני אגיד רק משפט אחד לריטה, כי אתם באיזשהו שלב צריכים לרדת, ואני כן רוצה להעביר אחרי זה את הכדור לטלי, שהייתה מנהלת אלמ"ב בעכו כשהתחלנו את הקהילה, בגלל שהיא גם קצת לחוצה בזמן, ואז אני אחזור לדבר על מערכים, בסדר? אבל אני כן אגיד שאנחנו רצים פה בשני נתיבים, נתיב אחד של בניית גיבוש מרחב בטוח, בניית שייכות, אמון, פרואקטיביות, מסוגלות, ביטול אמונות חוסמות, שינוי תודעתי, בסדר? ובמקום הזה אנחנו לא מאוד שונים מקבוצות אחרות, כי כל קבוצה חייבת להתחיל בעצם בזה, אבל על זה אנחנו בונים תשתית של ניהול עצמי של כלכלה לאורך זמן, אם זה ממש חלוקות של תפקידים, בשביל לייצר מפגשים שוטפים, יש להם, בעצם אנחנו מטמיעים אצלם מה שנקרא מפגש ניהול קהילה. זאת אומרת שמפגש ניהול קהילה שבהתחלה הוא מונחה ואחר כך הוא שלהם, הם מנהלות את המפגש והם מנהלות את הקהילה במטרה להגיע להחלטות מה עושים הלאה, מה עושים עוד, מה זה הביחד הזה. זה מצד אחד, ומצד שני המרחב הכלכלי, ומיטל נתנה פה דוגמה, ואנחנו לוקחים את המרחב הכלכלי עוד יותר רחוק, ואני אספר על מזרח ירושלים, שדרך אגב גם המנהלת אלמ"ב שלהם, בשמחה רבה עלתה ואנחנו נשמע גם אותה, אבל אני אגיד ששם ממש הגענו לעזרה כלכלית פרופר, והרעיון של בניית תשתית כלכלית זה בדיוק זה. זה ברור שאף אחת בנפרד לא הייתה יכולה לעזור כלכלית לאנשים אחרים, אבל ברגע שבונים תשתית כלכלית שמבוססת על פייבוקס, עם תקציב, עם חיסכון קטן כל פעם, אבל בצורה שהקהילה מחליטה מה עושים איתה ואיך משאירים אותה לטווח ארוך. אני אספר על הקהילה שלי במילה, אני נכנסתי לעורק לקהילת יחידניות, הם החליטו שהם אוספות כסף לקהילה, הם עשו גראז' סייל פעם בכמה חודשים כקהילה, והכסף מהגראז' סייל הלך לקהילה, ואחר כך הם עשו החלטה מה הם עושים עם הכסף. בסדר? הרעיון של תשתית כלכלית זה בדיוק לעזור במצבי משבר למי שצריך ובהחלטת הקהילה. אז זה שוב בגדול, ריטה נשמח לשלוח חומרים ושם לפרט הרבה יותר לעומק מה הסילבוסים ומה התכנים ובדיוק כל מה שתרצי. וטלי, איזה כיף לראות אותך פה. אז בואי תשתפי אותנו קצת. וואו, כמה כיף, התגעגעתי אליכם נורא. כיף לראות. גם אנחנו אלייך, טלי. טלי, גם אותך נעים לראות. אני פה תפסתי לי פינה בעבודה החדשה שלי, ואנחנו בדיוק במעבר מבנה. אני ככה, תמקדו אותי מה בדיוק ככה חשוב לספר על הבנייה של הקהילה שלנו, שהייתה, יש נקודות חשובות שאתם תרצו כן, איזושהי סקירה ככה של מה שחשוב לך לשתף. אנחנו כן עברנו, את יודעת, הראינו את התהליך, כאילו, בפועל, את התהליך התיאורטי, אז... אני יכולה להגיד מה אני מרגישה וככה מה אני הרגשתי, אז כן צריך לקחת בחשבון שאני במרחק כבר של חצי שנה, ככה מהמרכז. אני יודעת שהקהילה עדיין עובדת, אני חושבת שזה היה אחד הדברים החשובים ככה שעשינו, שאני עשיתי כמנהלת מרכז יחד עם אורק אצלנו בעכו. בעצם הקהילה שלנו זה קהילה של נשים עולות, דוברות רוסית, שהוקמה. זה בעצם נשים שרובן מגיעות ללא עורף משפחתי, ללא מערכת תמיכה, שבעצם אין להם אף אחד, לא ביישוב שבו הן גרות וגם לא בארץ, ממש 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 לבד, וזה נשים שבעצם יוצאות ממעגל אלימות, המרכז הלימוד בטח לא יכול לתת להם מענה מעבר ככה לפעם בשבוע של פגישות, ולסייע קצת כלכלית.
וזה יצר חיבור בעצם בין אותן נשים שאני הייתי יושבת בטיפולים איתן, ובעצם הן היו אומרות לי כמה הן לבד וכמה הן לא יודעות מה הן צריכות לעשות, דברים בסיסיים וכמה הן מעטפת, ויש ילדים שככה לבד, שרציתי לחבר ביניהן, אבל לא ידעתי בעצם איך לעשות את החיבורים האלה, ואז שמה נכנסה עורק בעצם במקום שאני כבר חיכיתי להם, אבל לא ידעתי שאני מחכה להם. ואז הם בעצם נכנסו והקמנו יחד את הקהילה המופלאה הזאת, שזה נתן דברים שאנחנו כרווחה לא יכולנו לתת, זה המעבר, זה מעין משפחה שקמה, של חברות ושילדים שהם ביחד, שהן תומכות אחת בשנייה, עם הליווי המקצועי כמובן של המרכז. זהו, זה כאילו מבחינתי זה אחד החלומות שלי שהתגשמו כשאני הייתי מנהלת המרכז, ואני אומרת על זה תודה. זה ככה מה שאני מביאה איתי. אם יש משהו נוסף, אז תגידו לי. אולי אם יש איזה שאלות ככה יותר ספציפיות? אוקיי, אז מה שאני מציעה זה נשמע גם את רועם, כי אני יודעת, ואז ככה אני באמת, אם תרצו, אכנס יותר לפרטים. בהצלחה. לפי מה שתרצו. תודה רבה, בהצלחה לך. תודה, ביי, להתראות. שלום. אהלן. סליחה שנכנסתי באיחור. ואני הייתי במפגש, ואני ממש מנסה להיכנס לעניינים. אז הסמים רק מה יעזור לכם? כאילו מה הנקודות הכי חשובות שאני צריכה להציג? בואי פשוט תשתפי אותנו קצת בתהליך של בניית הקהילה, ואולי איזה דגשים מרכזיים ככה, דברים שרגשו שקרו, דברים שחשובים שקרו מבחינתך לאנשים האלה. כן, בסדר גמור. אז אני רואן, מנהלת מרכז אלימות במשפחה בירושלים במזרח, וכן היה שיתוף פעולה עם תוכנית עורק, עם העובדת הקהילתית שלנו שהייתה אלה, ולצערי היא סיימה את העבודה שלה, והיה לנו מנחה מעורק נסרין אל-נטשה. אז בהתחלה היה ממש כאילו הדרך שלנו לאסוף את האנשים זה בשיתוף פעולה עם המחלקות. שמנו את הקריטריונים הכי חשובים בעיניים שלנו, כאילו לפי הצורך של האוכלוסייה שאנחנו עובדים בה, הלכנו לכיוון של נשים חד-הוריות ובלי מעטפת משפחתית, ויש להם את הצורך הזה שיש להם את האתגרים הייחודיים כנשים חד-הוריות עם ילדים בגיל רך או גם בגיל יותר גדול, ואז היה את השיתוף הפעולה הזו בין המרכז ובין המחלקות, ואנחנו כבר בשנה השנייה, סיימנו שנה שנייה וסיימה את נסרין את העבודה שלה, ואנחנו נתחיל את המרכז לבד עם עורק, גם בהנחיית עורק, וזה גם מאוד חשוב שאתם גם מלווים אותנו אחר כך. בדרך כלל היה מספר תחנות, אני לא הייתי בכל העניינים, עובדת קהילתית הייתה כל הזמן, אבל גם היה מצבים של בדיקת המצב של האנשים, היכולת שלהם, באיך כל אישה יכולה לעזור את הקהילה, עם הכוחות שלה, עם החולשות, עם האתגרים אפשר גם להגיד. היה גם הדרכות בצורה יציבה עם עורק,
לדעתי כאילו ממש היו את המדריכה הייתה בפרטי פרטים של הקבוצה, ממש היה היו מביאים את הדברים לעומק בהדרכות, עוזרים להם בפרטי פרטים שיש, וכאילו במפגשים שהייתי עם האנשים, כאילו ממש מדהים איך יוצר את הקשר הזה עם אנשים, ממש הן מדברות אחד על שני ונפגשות גם במפגשים גם אם אין מפגשים של עורק, אם הם משתפים אחד את השני גם באירועים הטובים והלא טובים שקרים בחיים שלהם. יש את המקום הזה שכשאנחנו מדברים במעטפת משפחתית שזה, ואנחנו ממש רואים את זה במפגשים, באיך כל אחד יכולה להביא את המקום שלה, את האתגרים שלה שמתמודדת בהם יום יום בצורה פתוחה בקבוצה, בלי חסמים, בלי להרגיש פחות, וגם מה שהיה מעניין איך את הקבוצה משקפת לנשים את המקום שלהם ותומכים אחד את השני, וזה ממש הייתה מאוד חוויה מוצלחת, קבוצה ממש מוצלחת, ועדיין אנחנו בקשר עם האנשים, היו ממש מסיימים את המפגש ונשארים במרכז וממשיכים לדבר ולשתף. אני אוסיף עוד משהו שהמנחה סיפרה לנו, כי קהילת מזרח ירושלים היא הייתה מאתגרת, כי בסופו של דבר גם יש איזשהו שוני תרבותי. ומה שמאוד מייחד את האוכלוסייה שם זה שהיא מאוד משפחתית. זה לא נפוץ, וממש המנחה שמה את זה בהתחלה על השולחן, היא אמרה, זה לא נפוץ ללכת לבקר בבית אחר, זה לא נפוץ לבוא לעשות, כי אני יודע, תעשו מפגשים בבתים, אם אין דבר כזה, זה לא, אפשר ככה מפגשים בבתים, זה ממש לא מאפיין, ומהמקום הזה הם הגיעו ממש לחוויית משפחה ברמה הזאת, שכשאחת הייתה בבית חולים, ואחר כך יצאה הביתה, אז הם עשו תורנות של לשבת איתה בבית חולים, ואחר כך כשיצאה הביתה הם עשו תורנות של לבקר אותה ולבשל ולעזור לה במשק בית. בכלל אני אגיד שזאת קהילה שהעזרה ההדדית שמה היא פשוט, זה מדהים. הספרתי לכם על עזרה כלכלית שהייתה שם מישהי שלא יכלה לשלם שכר דירה, והקהילה שילמה לה שכר דירה לחודש, באותו חודש. זאת אומרת, הרבה מאוד אלמנטים של עזרה הדדית, ושל באמת איזשהו גיבוש של חיים משותפים בצורה כזאת שתומכות אחת בשנייה. ומה שדווקא אני אלך לפן החיובי, אבל הסיפור שהכי אני אהבתי לשמוע זה שארבע מהם עשו החלטה שהן הולכות ליום ספא. וזה כל כך חריג, באופן כללי זה חריג, שנשים בכלל ונשים הישרדותיות ונשים שנמצאות במקום שהוא קשה כלכלית, בכלל יקומו ויגידו אנחנו מפרגנות לעצמנו יום של ספא, זה כאילו עצם המחשבה. ופה ממש פעם ראשונה שנשים תמכו אחת בשנייה והחליטו שהחיים הם לא רק הישרדות והחיים הם לא רק קושי, והקהילה לא נמצאת שם רק בשביל לעזור ברגעי משבר, הקהילה נמצאת שם בשביל לשפר איכות חיים. וללכת ביחד ופשוט להתאגד וללכת יחד ליום ספא זה מקסים. הם נפגשות כל שבוע, אנשים האלה, הם נפגשות חלק מהמפגשים עם הילדים ביחד, הם עשו מפגשים משותפים, יש שם הגיעו לא רק הילדים, הגיעו כבר הנכדים. יש שם ילדה אחת בת 22 שכבר יש לה תינוקת משל עצמה, גם היא הגיעה, היא והנכדה. למפגש, אז הם נפגשים כולם ביחד לארוחות משותפות ולפעילויות משותפות במרכז, הם נפגשות רק הן נפגשות מחוץ למרכז, הם ממש פיתחו פה איזשהו סוג של, כאילו איזה שהם חיים משותפים ותומכים, וזה מאוד מאוד, זה שינוי תודעתי מאוד גדול, אל מול החברה שעוד יותר גדול אפילו מהחברה היהודית, אל מול המסורת והנורמות החברתיות שהן נמצאות בתוכה.
שאלות, דברים שבא לכם לשמוע, זה הזמן. טליה ועודד, אם בא לכם גם עוד דברים להוסיף. אז אני אתן עוד כמה דוגמאות, כי אני כל כך מאוהבת בקהילות האלה, וכל דוגמה כזאת היא פשוט כל כך מרגשת. כאילו אין לכם מושג איזה כיף זה להיות, ללוות מנחות שבונות קהילות, ולשמוע וכאילו כל פעם מחדש להתרגש מהדברים הקטנים, ומהיכולת של האנשים האלה באמת גם גם להתגבש לאיזשהו state of mind של ערבות הדדית. זאת אומרת, כאילו הרבה מאוד פעמים וגם אנחנו שומעים את זה ממש בהתחלה, הרבה מאוד פעמים אנחנו שומעים אז מה יש להם לתת לי? כאילו מה יש להם, ריטה להתראות וממש תודה שבאת. מה יש להם, מה החברה יכולה לתת לי? מה הרווחה יכולה לתת לי? מה הארגונים יכולים לתת לי? מה הקהילה יכולה לתת לי? מה יצא לי מזה באופן אישי? ובאמת השינוי התודעתי, שזה הכי עמוק, השינוי התודעתי למקום של ביחד ושל ערבות הדדית ושל יש לי מה לתת, כאילו אני מספיק משמעותית, אני מספיק חשובה, אני מספיק חזקה בשביל להיות במקום שיכול גם לתת וגם לקבל, הוא באמת, אני חושבת שזה הבסיס להכל, השינוי התודעתי הזה. ועליו אפשר לייצר את מה שהם רוצים, אם זה קריית גת שהחליטו שהם לומדות ביחד תיאוריה, בגלל שהיה ברור שאף אחת מהם לא תלך לבד, אז הם החליטו שהם לומדות ביחד תיאוריה, ואם זה באר שבע שהחליטו שאחת פתאום זרקה, אני רוצה ללכת בפארק, אבל אני עצלנית לצאת, אז התגבשה סביב זה קבוצה של נשים שהולכות בפארק, והן עושות כושר ביחד, ובאמת הדברים הקטנים לא הכל חייב להיות ביחד, כאילו יש את הקהילה, יש עוגנים לקהילה של ביחד, גם חברתיים, גם כלכליים, אבל בתוך זה גם יש מעגלים קטנים שנוצרים תוך כדי תנועה של מה שמתאים ונוח, אם זה עולה מרוסיה, מקהילה של אקו שאמרה, לא יצאתי לבלות, אני לא יודעת כמה שנים, אין לי אפילו שום דבר בארון בגדים, ונשים מהקהילה הלכו איתה ליום קניות, והם קנו סמלה, וכל הקהילה יצאו בשישי בערב למסיבה. זאת אומרת, כאילו, לחזור לחיות באיכות חיים טובה. אז זה הרעיון, וזאת המטרה. יש לי שאלה, וגם תודה רבה על כל הסיפורים, זה ממש כאילו מקסים. אני אגיד, אצלנו באורנור יש גם קהילה של נשים, מאוד שונה גם במבנה, אבל זה ממש מעניין. אז אני רוצה באמת לשמוע גם, כאילו איך זה נראה. אמרתם בהתחלה שהפגישות בהתחלה הן יותר, אני חושב תכופות, אני לא זוכר בדיוק מה הייתה המילה, אבל כאילו נגיד אחת לשבוע, ואז עם הזמן זה מתרווח, וכאילו, ובהתחלה, מה שאני הבנתי זה מתחיל אולי יותר מובנה, ולאט לאט עובר אליהן, כאילו, אשמח לשמוע על זה קצת יותר. אנחנו מתחילים בפעם בשבוע, ומבחינתנו המטרה היא לייצר פה קהילה שיש לה ארוכת טווח, שיש לה מבנה ניהולי יציב, שהן מנהלות את עצמן. אז המפגשים עם המנחות כאילו מתרווחים, אבל אנחנו רוצים לראות אותם בשבועות שהמנחות לא נמצאות, אנחנו רוצים לראות אותם מנהלים את המפגש בעצמן, וזה חלק מתהליך לימוד, וכמובן בהנחיית המנחה ואנחנו בונים ביחד איתם כאילו מטמיעים ביחד איתם איזשהו מבנה של מפגש, שבו כל אחת מהן מביאה ערך מוסף, ואם הן רוצות לקחת את המפגש הזה למקום של תמיכה, אז יהיה מעגלי תמיכה, ואם רוצות ערך מוסף, בבאר שבע, כל אחת הביאה את עצמה, הייתה אחת שלימדה אותם קרב מגע, כאילו שהם עשו מפגש והיא לימדה קרב מגע, אחת העבירה סדנת פוטותרפיה, היה להם סדנת פתיחה בקלפים, כאילו הם עושות מה שהם רוצים, המטרה היא באמת לייצר איזשהו, להטמיע את התובנה שאנחנו מנהלות ביחד את המפגשים האלה, כי אחר כך אנחנו רוצים לראות אותם מנהלות יוזמות ומפיקות ומנהלות מפגשים אחרים, שחיים משותפים. אז התהליך כאילו מתחיל בפעם בשבוע, ואז הוא מתרווח לפעם בשבועיים, כשאנחנו מאוד בפוקוס על מה קורה אצלם בשבועות שהמנחה לא נמצאת. ואחר כך בכלל אנחנו עוברים לשלב של מה שאנחנו קוראים מנהלת קהילה, זאת אומרת באיזשהו שלב אין יותר מה להעביר ידע, ואין יותר מה לעשות תהליך של הטמעת ידע ונורם, צריך פשוט לחיות.
ואז אנחנו משנים את הפורמט, המנחה מסיימת, זה מה שקרה כרגע בבאר שבע, ונכנסת מנהלת קהילה שהמטרה שלה פשוט להיות רוח גבית ולהחזיק להם את היד ולעזור להם לנהל את עצמן לבד. ואיפה שצריך עוד רגע נגיעות, שבאר שבע, מיטל אמרה שעכשיו נכנסה מנחה לכמה רגעים, המנחה הזאת קודם כל היא מנהלת קהילה, היא תמשיך איתם עוד הרבה זמן קדימה, באמת לעזור להם להטמיע את הניהול העצמי שלהם, ועד שנדע שהם חיות את חייהם והן לא צריכות יותר מישהו שיחזיק שם את היד, אבל לפעמים באמת יש נקודתית דברים שצריך לתת בוסט. למשל בבאר שבע כרגע אנחנו עם בוסט מאוד מאוד חזק על באמת על להקפיץ מדרגה את התשתית הכלכלית. כי כבר יש להם איזושהי תשתית של עזרה הדדית, אבל אנחנו רוצים ממש לייצר איתם איזשהו דיאלוג ולראות איך בונים מיזם משותף שמכניס כסף, איך אפשר לאגם את המשאבים את היכולות ואת המשאבים של הקהילה הזאת ולקחת אותה צעד קדימה. אז יש פה פתאום מין בוסט כזה של כמה מפגשים מונחים עם מאוד מיועדי מטרה. ומעבר לזה כאילו הניהול קהילה, ואנחנו משחררים את הקהילה, אנחנו בעצם אף פעם לא משחררים את הקהילה, כי המנהלת המקצועית בקשר עם הקהילה כל הזמן, מההתחלה ועד בכלל, ובסופו של דבר הם חלק מרשת קהילות עורק. וכרשת קהילות עורק אנחנו משמרים קשר, והן מתחילים בקשרים עם שאר הקהילות, ואנחנו בונים מרחב של כלים כלכליים שבגלל שיש לנו פה הרבה אנשים, אז אפשר כבר לייצר איזשהו בנפיט, והן מתערבבות לתוך הרשת הזאת. אז בעצם ואיך זה נראה באמת? זה ממש מעניין. כאילו, איך נראים החיבורים בין הקהילה לקהילות אחרות? כאילו, יש מפגשים או כזה? כאילו, איך זה עובד? אז אני אשאיר את זה רגע לעודד. אני אגיד שכן, אנחנו מנסים לייצר פעם בשנה לפחות מפגש קהילות. אנחנו כן, יש לנו הרצאות ודברים בזום שמזמינים את כולם. טליה עובדת עכשיו, על פורום דיגיטל, אנחנו רוצים להעביר אותם איזשהו, כאילו, עם אחת המתנדבות שלנו, ממש לתת להם איזשהו מין קורס דיגיטל כזה לכל מי שרוצה מכל הקהילות. יש את החיבורים האלה, ועודד ימשיך בעוד דברים. כן, אז אני רוצה לגעת בשני דברים שבעצם מצטלבים לשאלה שלך, מתן. האחד זה נושא הבנייה של היכולות הכלכליות, הקהילתיות, שהן גם ברמת הקהילה, אבל אנחנו הולכים לכיוון של ליצור מזה גם יתרון ברמת הרשת. והשני זה הרשת עצמה, שבשאלה שלך של איך המפגש נראה. בסופו של דבר מה שקורה זה שלכל קהילה יש את הייחוד שלה, אבל כל הקהילות ביחד יש להן אותו מוטו, אותה תפיסה של חיבור של היכולות של האנשים היחידים למשהו שהוא חזק יותר מכל אחד מהם. והתפיסה הזאת של ביחד אפשר לעשות דברים יותר, אפשר להספיק יותר, אפשר להגיע יותר רחוק, היא בעצם תופסת גם במיקרו בקהילה, אבל גם יותר במקרו ברשת הקהילות. וכאשר הקהילות בעצם נפגשות ומבינות שיש מכנה משותף, שיש איזשהו רצון, יש שם פתיחות, יש שם שיח, אנחנו פועלים כדי להגיע גם ליצירה של שיתופי פעולה שיוצרים ערך כלכלי. זאת אומרת, למקום של קניות משותפות, של אוכלוסיות שונות, אבל בסופו של דבר החלב הוא אותו חלב והקוטג' הוא אותו קוטג', וכמובן בדברים אחרים. השאיפה מבחינתנו היא להגיע בטווח קדימה, קצת יותר רחוק, לזה שהן מרכזות כוח כלכלי משמעותי, ומאפשרות גם למשתתפות, אבל גם לילדים שלהם, להגיע יותר רחוק ממה שהם יכלו להגיע לבד. אני מקווה שזה נותן את התשובה. אני גם יכולה לתת דוגמה ממש נחמדה, מתן, מהשטח. בדיוק אתמול נפגשתי עם קהילת, זה אמנם לא אלימות במשפחה, אבל קהילה של בוגרים על רצף שיש לנו ברמת גן, והחלטנו שאת הישיבה הבאה שלנו אנחנו כך או כך עושים בגנים הבהאים בחיפה. כי אני גרה קצת יותר בצפון, ואמרנו שניפגש שם ושזה יהיה חווייתי וכיף. ויש לנו קהילה בחיפה, שאני גם הייתי המלווה שלה שנה שעברה, של נשים גמלאיות. אז אמרתי להם, תגידו, מה דעתכם שאולי נפגוש את הקהילה
הקהילה הזאת שם, הן מכירות את חיפה, הן יכלו לעשות לנו סיור, ואמרו יאללה, ואנחנו עכשיו נבדוק אפשרות לייצר מפגש כזה, ואז בהקשר של רשת של קהילות, אנחנו יכולים להפגיש בין אוכלוסיות, שמצד אחד יש כאן נשים שהן גמלאיות, שיש איזה חוסר, שרוצות את האינטראקציה הזאת עם עוד אנשים, ושגם יש להם את המשאב של הזמן, ובוגרים על רצף שיש להם אתגרים שקצת יותר להתקרב, ואיך להגיע ואיך לגעת, ואז יש לך נשים מצד אחד, ואת הבוגרים על רצף, וזה יכול לייצר איזשהו חיבור מעניין. אנחנו תמיד, עם ההסתכלות שלנו על הרשת של הקהילות, על כל הקהילות במקרו, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, החיבור הזה יהיה מעניין. או נגיד שאנחנו מעבירים איזושהי אינפורמציה שהם עשו איזשהו טיול, ואז הם אומרות, רגע, גם אנחנו רוצות, אז בוא נדבר, בוא נראה איך עושים את זה. אז זה באמת כל מיני פוטנציאלים שאנחנו לאט לאט בודקים אותם ומתקדמים איתם. אני אוסיף עוד מרכיב אחד, תודה טליה. מפגש שהיה לנו לפני בערך שנה עם הילדים של הקהילה של באר שבע שדובר עליה רבות כאן, עם הקהילה של נפגעות אלימות במשפחה בקריית גת. הן התכנסו בעצם בבאר שבע למפגש הפעלה של מתנדבים מתחום הרובוטיקה וניסויים מדעיים. הילדים התחברו מיד, פעילות של, אני חושב שזה נקרא עמותת פרסט עם הרובוטיקה. הם בעצם ישבו הילדים כולם ביחד כקבוצה, תפקדו כקבוצה אחת, כקהילת ילדים נקרא לזה. האימהות הכירו אחת את השנייה מסביב, ואני חושב שאחד מהדברים המשמעותיים שבלט שם זה שעבור הילדים של הנשים האלו יש עוד מבוגרות משמעותיות מסביב. זאת אומרת, זה כבר לא רק נשאר ברמה של היחידה של אימא וילד או שניים או שלושה, אלא הם יכולים לתת אמון גם במבוגרים אחרים מתוך הקהילה, שזה כבר משנה לדעתי את תמונת העתיד שלהם בצורה משמעותית. זהו, אני חושב שאנחנו סיימנו. יש עוד שאלות שרוצים להוסיף? שעה 10:30, אנחנו נשמח לענות למי שמתאים לו להישאר. אם הכל בסדר, ענת, תודה רבה לכולם. תודה רבה. רבה. תודה לכם. תודה רבה. להתראות. נתראה.